בחוויה של צמצום. מה שרבי נחמן אמר, הנצחנות אינו סובל את האמת. הוא החליט שהוא רוצה לנצח את הוויכוח. הוא אומר, אני אוכיח לו שהוא טועה, ולא אכפת לי מה הוא אומר, אני אוכיח לו שהוא טועה. עכשיו, זה צד אחד. הצד אחד אומר, כשאתה ניגש לקריאת טקסט כלשהו, בין אם זה קריאת עיתון, בין אם זה לא משנה, גם אם אתה הולך לבית משוגעים, המשוגע אומר לך משהו, אל תצא מנקודת הנחה שאתה... שאתה צודק והוא טועה, כי אולי לא. יפה. עכשיו, אז דבר ראשון אומר, אל תנסה להוכיח, ואני מעט שני צדדים. בסדר, אבל אני רואה גם את הלבוש, מה שהאמת במה שהיא אומרת, זה אתה, מה שמשתקף אצלה, את אומרת כזה דבר, ותני לי להגיד, אם אני אגיד לא נכון, אז תקני אותי, אבל לא צריך להוסיף, עכשיו תקני, את אומרת כזה דבר, אני באתי כדי לברר את האמת, ושאני רואה שקוראים טקסט מתוך מטרה להראות שהוא טועה, אז בעצם זה כאילו נוגד את כללי חיפוש האמת. כי רעיון חיפוש האמת אומר, נסה להבין מה באמת הוא התכוון, מה אתה מנסה להסביר שהוא טועה, איפה פה הרצון לברר את האמת. זה נכון. עכשיו, אלא מה? שיש גם צד הפוך. הצד ההפוך אומר, שאם אתה רוצה להגיע לאמת, אז אתה חייב להיות מסוגל גם לנסות להיות טיפש ולהוכיח שהוא טועה. עוד פעם, אם אתה רוצה להיות בטוח במשהו שהוא נכון, אתה חייב לנסות להיות טיפש ולהוכיח שזה לא נכון. מה זאת אומרת? לדוגמה, אתה נגיד רואה מולך שולחן. עכשיו, יש שולחן? יש שולחן. השכל שלי אומר לי שיש שולחן, אז ברור שיש שולחן. אתה רוצה לדעת, אבל עדיין בלב אתה אומר, אולי אין שולחן. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת אולי אין שולחן? מה, אני טיפש? מה, אין שולחן? עכשיו אתה אומר, לא, אני לא טיפש, יש שולחן. אבל הלב שלך בספק, כי אתה לא ניסית לחשוב כמו טיפש. כי הטיפש שבך מטיל, כי המחשבה שאומרת אין שולחן, שאתה חושב שהיא טיפשית, היא תוודא שלא יהיה לך מנוחה עם המחשבה שאומרת שיש שולחן. זה לא דוגמה נכונה. שנייה, חכי, חכי. אז רגע, אז הדוגמה לא נכונה. אני אדבר, ואז אני... שנייה, בסדר, בסדר, שנייה, שנייה. הדוגמה נניח שהיא לא נכונה, ונסכים על זה שהיא לא נכונה, בסדר? לא אכפת לי אם היא נכונה או לא. שכחי דוגמה, מחכי דוגמה. אני אומר על העיקרון. אם אתה רוצה להיות בטוח במשהו באופן מוחלט, א' כל אסור לך להגיד, לצאת מנקודת הנחה שאתה צודק, אסור לך לנסות להוכיח שרק הוא טועה ואתה צודק, אני מסכים איתך על זה, אבל אני אומר שבעיקרון, ואחר כך אם עוד לא מסכימה הייתי תגיד, אני אומר שבעיקרון, אתה חייב לבטא גם את הטיפשות שבך, גם הטיפשות שבך יש מקום, יש לה מקום, כי אם אתה אומר, אני אפעל רק לפי השכל, ההגיוני, ואם אלוהים אמר לי אז זה קדוש, שזה הגיוני נניח, אז בעצם אתה עושה את מה שהיא אמרה לו לעשות. כי מה היא אמרה לו לעשות? היא אמרה, אל תגיד בטוח השני טועה. אבל כשאתה אומר אני אקשיב לשכל שלי, אתה בעצם אומר, בטוח שהטיפשות טועה. מי אמר שהטיפשות טועה? אני יכולה? רגע, לא, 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 אני אסיים אחר כך. אוקיי. זאת אומרת שבחיפוש, עד כדי כך, שבספר להיות אלוהים, יש שם הפרק שמסביר, שאם אתה רוצה למצוא את האמת, אתה חייב ללמוד לשקר. אתה תיקח משהו שהוכחת שהוא נכון, עכשיו תנסה לבדוק האם אתה יכול לשקר באופן מודע ולומר שהוא לא נכון, כי אם אתה יכול לשקר באופן מודע ולומר שהוא לא נכון, זה אומר שלא בטוח שהוא נכון. כי אולי דווקא האין שכל שלך צודק, איך אתה יכול להיות בטוח באופן מוחלט שזה צודק? מה שאני בעצם בא לומר, שמצד מסוים היא צודקת, לפחות לפי מה שהבנו אותה עד כה, תכף היא תרצה, תסתג מה שתרצה. מצד מסוים היא צודקת. היא אומרת, תראה, כשמחפשים את האמת, אתה לא יכול מראש לנסות להוכיח שהטקסט הוא טעות. כי אתה אמור לחפש את האמת. בוא ננסה להבין מה באמת הוא התכוון. בדרך אגב, על אותו טקסט בדיוק, יכולנו גם לעשות הפוך, לקחת את מה שהוא כתב, ולהראות איך זה מתחבר למה שאנחנו מסבירים. יכולנו גם לזה מה שרוצים לעשות. אפשר לעשות הכל, אפשר לקחת כל טקסט בעולם, כמו שאנחנו לוקחים משהו מהטלוויזיה, ואומרים לך, הנה, בוא נראה לך, שוב בפנימיות מחשבתו התכוון למה שאנחנו התכוונו. אבל אף על פי כן, יש קודם כל, צריך לתת מקום גם לצד ההפוך, לצד שאומר, בוא תנסה להשתגע, בוא תנסה להפוך את כל התמונה על פיה, ותנסה לזעזע את המערכת, בוא תנסה לראות מה יקרה. עכשיו, דבר נוסף שצריך לשים עליו לב, כשאנשים למדו את הטקסט הזה, אלה שכן מקבלים את הטקסט הזה כדבר קדוש, חשוב, כשהם למדו אותו, השאלה נשאלת היא, האם הם נתנו ביטוי לכל מה שאנחנו דיברנו עליו, כן או לא? כי אם בשגרת הלימוד הרגילה שלהם, כשהם קוראים את הטקסט הזה, הם לומדים אותו בצורה ביקורתית ומעבירים עליו את כל הנקודות המבט האפשריות, אז סבא, אז מושלם.
אבל מה שקורה בפועל, זה שכשלומדים את הטקסט, אז מניחים שזה צודק, לא אומרים אני אבדוק מה האמת. זה לא נקי לגמרי אני אבדוק מה האמת. אומרים לא, אני מניח שזה מקובל, שהוא חכם, אני נותן לו יראת כבוד, הוא דיבר עם אלוהים בוודאי, ואז אתה מניח שהוא צודק, ואז ממילא זה מונע ממך את החוש הביקורתי שבך. עכשיו, אני לא אומר שאתה צריך להגיד הוא טועה ואני צודק, אבל אתה גם לא צריך להניח שהוא צודק, צריך לבדוק מה האמת. כל מה שהמטרה הייתה פה, זה לנסות לקחת טקסט מסוים, שאנשים למדו אותו לפני שדיברנו עליו, ולמדו אותו גם אחר כך, ולנסות להראות איך אמורים ללמוד אותו, איך אמור, לא איך אמורים ללמוד אותו בגישה, אלא איזה כיווני מחשבה, איזה כיווני מחשבה אפשריים כאשר לומדים את הטקסט. ויש מקום בשני הצדדים, שם מה את רוצה להגיד? אמרתי לך שזה נכון שאנשים חושבים. אני בעד שאנשים יחשבו, כי רק לך מגיעים לאמת. והדוגמה של השולחן היא לא טובה, והיא אפילו באה לרעתך. אני אגיד לך למה. כי אתה באת ואמרת שצריך לעזור, ואני מסכימה עם זה, עם העיקרון הזה. אבל אתה נאחז בעקרונות נכונים, וכאילו מוכיח את צדקתך. אבל זה לא... אני מבין, את אומרת שהדוגמה שבאתי... העקרונות שאמרת הם נכונים, ואנשים כאן עלולים להאמין למה שאמרת בגלל העקרונות הנכונים שאמרת. אבל הדוגמה של השולחן היא לא דוגמה... אז בואי, רגע, תצרי. רגע, תצרי, שנייה. תסבירי מה שאת רוצה. רק לפני שמסבירה למה הדוגמה של השולחן היא לא נכונה, קודם כל תגידי מה הבנת שאמרתי על השולחן, ורק תסבירי אם היא נכונה או לא, כי לדעתי לא הבנת את מה שאמרתי. לא, אני אסביר... מה הבנת את מה שאמרתי? קודם כל, מה הבנת את הדוגמה? מה איזה דוגמה? אז אני אגיד בדיוק. בשביל זה אני אומרת לך, כאילו... כן, כן. שאתה טועה בדוגמה, אני אסביר גם את הדוגמה עצמה. את העיקרון מאחורי הדוגמה. לא, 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 אל תסבירי את העיקרון. תסבירי מה הייתה הדוגמה. אתה אמרת שהעיקרון נכון, הדוגמה לא הייתה. ואם לא תבין, אז אני אסביר בפשטות של השולחן. אז תסבירי. לא, רגע, רגע. סליחה. אני גם פה, אני גם רוצה להבין. מה את רוצה להבין? דברי איתי. אני מסכימה עם העיקרון. אוקיי. אני מסכימה עם העיקרון שבשביל להגיע לאמת צריך לעזוב את השכל. צריך לעזוב את מה שאתה מאמין בו ואוחז בו וחושב שהוא נכון. בלי שום ספק. ברור שצריך לשחרר את השכל. לא לשחרר לגמרי, לשחרר את זה שאתה חושב שהוא בטוח שהוא נכון. אתה לא אומר שבטוח הוא לא נכון, כי אז עוד פעם זה שקר. תן אופציה. תבדוק, נכון, לא נכון, כאופציה. נכון, כי יכול להיות שאני טועה. עכשיו, אתה מסתכל על השולחן, אתה אומר, אולי אין פה שולחן. נכון. זה באמת נכון להסתכל ככה, אבל העניין הוא... שאיך שאתה הסתכלת על הספר, זה בדיוק כמו הבן אדם שאומר, יש פה שולחן וזה השולחן. ולא יכול להיות שאין פה שולחן. למה? אני מסכים איתך, תעצרי, לא צריך למה, אני מסכים איתך. פנית לטקסט בצורה שבטוח הוא טוען. אני מסכים איתך. ומתרתיות כזאת להוכיח, אז אתה הבן אדם שאוכל. רגע, אתה... לא, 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 רגע. לא, לא. אתה הבן אדם שאוכל בשולחן. אני מסכים איתך. אתה הבן אדם שלא מוכן להגיד, אולי אין פה שולחן. אני מסכים איתך. רגע, אתה תעצור. אתה תעצור, אני מסכים איתך, את לא צריכה להמשיך להסביר, אני מסכים איתך, את אומרת דבר בסיסי, את אומרת, אני מסכימה אם את התכוונת למשהו אחר, את התכוונת להגיד, הדוגמה שנתת לגבי השולחן היא נכונה, אבל היא לא דוגמה, היא לא דומה, את התכוונת לומר, היא לא דומה לנמשל, כי אתה הנמשל, ובגישה שלך אתה לא היית הוא שאומר אולי יש, אולי אין, אתה אמרת, יש שולחן, אין שולחן, בוודאות, נכון? אני הבנתי אותך, אני הבנתי אותך, עכשיו אני אומר, את צודקת, נכון? היא חוותה, מה אני אמרתי? אני אמרתי דוגמה, שאתה רואה שולחן, אתה צריך להגיד יש או אין, ועד שלא תיתן מקום לצד של הטיפשות שבך, שאומרת אולי אין, אתה אולי לא תהיה בטוח שיש. היא אומרת נכון, אבל אתה שקראת את הטקסט, עכשיו אני אוסיף למה שהיא לא אמרה, אני חוויתי ממך שאתה בא להוכיח שאין, או בא להוכיח שיש. אתה בא להוכיח משהו מגמתי, שאני אומר נכון. ומהצד שאת חווית שאני בא להוכיח משהו מגמתי, מהצד הזה, נכון? זה הפוך? לא, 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 זה לא משנה. לא, זה לא משנה. לא, עכשיו את איתי. מהצד שאיך שאת הבנת אותי, את צודקת, הדוגמה היא הפוכה. נכון, הדוגמה לשולחן, זה דוגמה מה לא לעשות איך שאת הבנת אותי, נכון? את צודקת. ראינו איזה פשוט זה היה. עכשיו, הלאה, משהו על הנושא הספציפי הזה. רגע, רגע, שנייה. אז לא ענית לי פה תשובה. תשובה, רגע. זה שאני דמיינתי את המגמה שלך. תשובה. אני עשיתי פעולה מסוימת, נכון? את חווית אותה בצורה שאומרת שאני מנסה להוכיח שהוא טועה, נכון? נכון.
אתה הודית בזה אפילו. לא נכון. בתשובה הראשונה... אז אני מסכים איתך, נכון, הודיתי בזה. אני באה מתוך טיפשות. אני באה מתוך גבתנות. אתה בעצמך אמרת את זה. נכון, נכון, אני מודה בזה. אני מודה שעשיתי הפוך למה שאמרתי לעשות. נכון. אבל אמרתי שאת מהצד שלך צריכה לבדוק אולי מה שאמרתי נכון. נכון, אני מודה. אני באתי מתוך טיפשות לנסות להוכיח שהוא טועה. אבל את כשומעת צריכה לבדוק אולי הטיפשות שלי נכונה. בסדר? נכון, את צודקת. הדוגמה שנעלתי עם השולחן מוכיחה שאני לא בסדר. נכון. אבל את מהצד שלך צריכה לבדוק אולי הטיפשות שלו שניסה להוכיח שהספר הזה טועה, שהוא כל כך טיפש, שהוא חשב שהוא הבין אותו, אולי הוא בכל לא צודק. אבל אני לא עשיתי את מה שאמרתי. אבל אתה הייתה את הספק, לא אמרת שזה בטוח. לא מעניין. אני נניח שאני ניסיתי להוכיח שהוא לא צודק. אתה מהצד שלך צריך לבדוק אם אני צודק או הוא צודק. אני חוויתי שאני... אני בסך הכל רציתי לתת מקום, אה? כמו שפסית עבד בזה, זה אותו דבר, לא משנה, עזרו, טוב, אוקיי, על הנושא הספציפי הזה. כן, משהו קטן. כן, דבר. עכשיו, מה עשיתי בסך הכל? רגע, תלמדו משהו מסוים. היא אמרה משהו מסוים. עכשיו, תמיד יש שתי אופציות. אופציה אחת להתחיל להתגושש. אמרתי, לא אמרתי, כן, אמרתי, אופציה שאני אגיד נכון, בוא נכניס את זה לפרופורציה, בוא נגיע לסקה, נתקדם קדימה. כן, אתה. קודם כל... למה? ולמה אני יכול לעשות את זה איתה, לדוגמה? כי אני יודע למה כולם צודקים. כמו שאני יכול להוכיח לך שכולם לא צודקים, אני גם יכול להוכיח לך שכולם צודקים. אז אין שום בעיה. כל מיני, לכן אני יכול לא להיכנס איתך לוויכוח, או לצאת איתך לוויכוח. אבל אתה ניסת להתיק ספק, לא הוכיח שלא, נכון? גם אתה צודק, ראית את זה אופי? יפה, הלאה, דבר אתה. זה לא משנה, זה הכל איך שאתה חווה, איך חוותה ככה וכבר. רגע, אני חייבת להגיד משהו, שנייה. לי, אבל את אומרת לי. אני אומרת לך, כן. אבל סליחה שאני חייבת להגיד את זה. אתה דמגוג. אין לי בעיה. יש לך... נכון, נכון, אני עושה הפוך ממה שאני... יכולת כביכול להגיד דברים בצורה מאוד חזקה ומושכת. ועכשיו מה שקורה פה זה שאנחנו לא מגיעים לאמת דווקא בגלל דמגוגיה שלך. זה גם נכון, גם זה נכון. אתה אומר את הדברים בצורה כזאת, שישמע שאתה תמיד... אבל זה נכון, אבל מה שאת אומרת עכשיו זה נכון. יש פה האמת של אליעד. אבל מה שאת אומרת עכשיו זה נכון. וחשוב לי להגיע לאמת. עצור, לא, לא, אני עונה. לא חשוב לי להגיע לאמת של אליעד. לא, אז אל תענה לה, תסביר מה אני מתכוון. מה אתה אומר נכון? תקשיב, תקשיב. אם אני הבנתי נכון את מה שאני אומר, אתה תקשיב, אתה קודם כל בתורך תשאל את מה שאתה רוצה. בסדר? תעצור. בתורך, תחכי, תסיים, אני אענה, ואז תשאל את מה שאתה רוצה. מבחינתי? לא, עכשיו אתה לא המנהל, ואתה רצית לדבר, אבל עכשיו אני מדבר. לא, אבל אני איתן... אני יודע שקשה לך מאוד לסד את הכל. לא קשה, זה מה? אתה תתמוז.